זה היה עוד יום של מחאות בירושלים, הפגנה של חרדים, הפגנה של נכים, הפגנה של גמלאי השוטרים, וגם הפגנה של עיוורים ולקויי ראייה. אנחנו משוחחים עם נתי ביאליסטוק כהן, הוא מנכ"ל המרכז לעיוור בישראל. נתי, שלום. שלום, אמיר. נתי, כדי להמחיש על מה המחאה שלכם, לאיזו קצבה זכאי היום עיוור או אדם כבד ראייה בישראל? יש מספר קצבאות שאנשים עם מוגבלות מקבלים. אנחנו היום מנהלים את המאבק על קצבה שנקראת דמי ליווי. זה סכום שהמדינה מקציבה לאדם עם עיוורון כדי לסייע לו בהתנהלות. הסכום הזה מחולק לחלק מהעיוורים, לא לכולם. כן. והוא מתחלק למספר רמות, החל מ-500 שקלים בחודש וחלה ב-1,000. כאשר אוכלוסייה אחרת של אנשים שיש להם את אותה מגבלה, קרי קושי בניידות, אבל מחמת זה שהגפיים התחתונות שלהן לא מתפקדות, כן, מקבלים קצבה שהנמוך בה הוא 2,500 שקלים. בהתאם לצרכים וסוגי רכב, הקצבה הזאת יכולה להגיע גם ל-8,000 שקלים בחודש. ואתם בעצם מה? מבקשים להצמיד את קצבת הניידות שמקבלים העיוורים לקצבה שמקבלים אותם נחי גפיים, נגדיר אותם? אנחנו מבקשים לקבל דמי ליווי בגובה המינימלי של קצבת הניידות שמקבלים נכי הגפיים, ואנחנו מבקשים גם להרחיב את האוכלוסייה שנהנית ממנה. נתי, אבל מה קרה בעצם? עד עכשיו, מה קרה עד עכשיו? מדוע העניין הזה לא עלה וטופל במהלך המסע ומתן שנוהל עם ארגוני הנכים? תראה, המסע ומתן שנוהל עם ארגוני הנכים עסק אך ורק בקצבת הנכות. קצבת הנכות תכליתה שונה לחלוטין. היא תחליף לשכר, זה מה שאמור לממן את הצרכים הבסיסיים של אדם, כגון אוכל, תרופות, פנאי, חשבונות שוטפים וכדומה. הקצבה הזאת, דמי הליווי, אמורים לממן את הצרכים האחרים של אדם, אדם עם עיוורון שלא יכול להסתדר באופן חופשי ולבדו בניידות. ויש הערכה בכמה כסף מדובר, בכמה אנשים שהקצבה הזו יכולה להוציא אותם מהבדידות בבית, אל העבודה, אל החברה? תראה, אנחנו, אם אנחנו מעתיקים את המצב עכשיו של מי שמקבל ומכילים עליו את הדרישה שלנו לקבל את הגובה של קצבת הניידות, אז אנחנו מדברים בתוספת של כמעט 150 מיליון שקל בשנה לתקציב המדינה. אני חושב שבסדרי גודל שעליהם מדברים, זה לא הבעיה, ולמרות זאת, המשרדים הרלוונטיים לא מוכנים להתקדם איתנו לשום מקום, אחרי שנים של דיאלוג וניסיונות באמת למצות את הדיון הזה בדרך ראויה. אוקיי, נתי ביאליסטוק כהן, מנכ"ל המרכז לעיוור בישראל, נקווה שימצא פתרון, ותודה רבה לך על הדברים. תודה רבה, תודה רבה.